הוא המורה של דגן, אם מישהו מכיר את דגן מזה, וזה היה הרעיון שלו. פסי רכבת, מגן דוד מנוטץ, על כל עדן רכבת יש את השם של המשפחה, זאת אומרת הבן או הזה נמצא בגנוסר ואלה בני משפחתו. וזה, פעם הים היה קרוב, אז היה על רקע הים, הנה אתם רואים יש שישה לפידים, וכאן בתוך הבזלת עץ, אש תמיד הוא היה איש בזלת. וכל פעם שיש כאן את ההזכרה ביום השואה, כל הקיבוץ מגיע הנה, כיתת הבר מצווה לוקחת על עצמה, היא נכנסת דרך הדבר הזה, ומקריאים שם שם, יש פה משפחות שההורים נפטרו, שהילדים עזבו, שהם כבר לא נמצאים, אבל קוראים אותם, וזה חבל על הזמן. מכובד מאוד. המשפחה שלי, מאוד מכובד, מאוד יפה. מאוד מכובד. ואני מאוד גאה כל פעם להביא את האנשים הנה, כי קיבוץ גנוסר עשה משהו באמת. מי אומר? כפרי מרדכי, מרדכי כפרי מנהלן. הוא עשה את ה... לא, זה דן כפרי, זה דן כפרי, זה מישהו אחר. לא, הוא עשה ביפו את השאר. רק בהקשר הזה של הרכבות לטרבלינקה, יאנוש קורצ'אק, 27 לשני, יש סיום בעקבות יאנוש קורצ'אק. לא דרך עמיתים לטיולים, אבל אני מדריך אותו וזה מאוד מאוד מיוחד. יש פה כמה כבר שאני רואה שהיו איתי בסיור הזה. מומלץ מאוד. אז רבע לתשע נפגשים בתל ישראל, פשוט תבואו כי אין איך להירשם. רבע לתיוחד שלו ואנחנו...